היי חבר'ה, בוקר טוב, עודד שובל, חברת אלבריה. היום ה-21 לחודש, שעת בוקר. ואתמול חווינו יום שקט בצורה מדהימה. יום מסחר ממש עומד, ויכול להיות שדי חיכו לאירועים של היום, כאשר היום מחכים לנו אירועים רבים על היורו, על הבריטי ועל המטבע האמריקאי, בנוסף לעובדה שברננקי מדבר אחר הצהריים. אני מניח, רק מניח, שהשוק דווקא ייפתח היום. אז בואו נראה מה יש לנו על הגרפים. אני מתחילת השבוע ציינתי שהשוק לא כל כך ברור לי, ומי שעקב אחרי הזכירה גם על היורו, אני לא הייתי רגוע עם רמת התיקון. היה נראה שהוא יכול לתקן יותר, אבל לא היה לי סטאפ כניסה. הוא הגיע כרגע לנקודה בעייתית, אבל יכול להיות שהוא ינסה ליצור פה איזה מבנה נוסף תיקוני, ושוב אני מעריך תיקוני, לפני שנחפש אותו שוב לשורטים. אין לי כרגע סטאפ כניסה לצמד הזה, ונכון הדבר לגבי הבריטי. גם פה ציינתי שהגיוני שנחווה תיקון, מי שעקב אחרי סקירת תחילת השבוע, יכול להיות מבנה של ABC, זה סביר שיהיה תיקון כזה, אבל שוב, לא סגור על זה, לא ברור לי, לא נוגע. בואו נמשיך הלאה. תראו, צמד שמשך את עיניי אתמול, זה היה דווקא היורו-אוזי. היורו-אוזי. היורו ירד לנקודה מאוד מדויקת, 72%, ובדרך כלל עלייה של היורו-אוזי נובעת מהאוזי, אבל בשעות הבוקר היא יכולה דווקא לנבוע בגלל היורו. יש הרבה אירועים על היורו היום, ויכול להיות שנראה אולי את היורו עולה, אבל שוב, אין לי כאן סטאפ כניסה, מבחינתי זה לא רלוונטי, וכרגע אני מנסה לחפש סטאפים לכניסה בשוק, ואני לא כל כך מוצא. זה לא אומר שלא יהיו תנועות, שווה להמתין בסבלנות. צמדי הפרנק בסך הכל עשו מהלך עליות יפה, רמת פיבונאצ'י מורחבת באזור הזה, גם פה אני בוודאי לא אצטרף. כנ"ל הדבר לגבי הדולר פרנק ששומר על רמות הבלימה אלו, ושוב גם כאן לא ברור לי, לא נוגע. הניו זילנדי ין יצר לנו פה מבנה של פסגה כפולה, תבנית כפולה, מומנטום יורד, יכול להעיד אולי על ירידה בניו זילנדי. סך הכל שוק מדשדש היה אתמול, תקוע לחלוטין, אבל לפעמים צריך גם לראות בזה הזדמנות. עוד תכף נגיע לניו זילנדי ולאוסטרלי. ניסיתי לבחון צמדים נוספים, לחפש סטאפים לכניסה, אם זה על הדולר קאד, אם זה על היורו קאד, ושוב ברמה האישית לא מצאתי סטאפים שאני יכול לפעול איתם כרגע, זאת אומרת כניסה חדשה, כרגע אין לי כניסות חדשות. נכנסתי לזהב, אבל סגרתי אותו יחסית מהר, אני לא מכיר את הנכס הזה. כשנבלם בבנדה ראיתי שהוא מתעקש על הבלימה כאן, העדפתי לא להסתכן, סך הכל עשה רווח יפה, בזמן מאוד מאוד קצר. יכול להיות שהוא גם ימשיך לרדת, אני לא שולל את זה בכלל, וצריך אולי רק לתזמן, אבל כרגע אני יצאתי, אני לא מכיר את הנכס הזה, לא מכיר את ההתנהגות שלו כל כך, היא לא הרמונית, ופשוט ניצלתי מהלך רגעי לטובתי. רציתי לראות את הזהב גורר את מטבעות הריבית כלפי מטה, את מטבעות הסחורות, סליחה, כלפי מטה, זה לא קרה. הניו זילנדי ממשיך לשמור על הרמה הזאת. תקוע פה בצורה מדהימה כלפי מטה. אתמול הוא נתן סוג של איתות, רואים מומנטום בטווחי הביניים חזק מאוד כלפי מטה. לונגים בוודאי לא באים פה בחשבון. אנחנו נמצאים כרגע בקניות יתר. וכאן יש דילמה. יש ניגוד בין מה שאני רואה באוזי, בקיווי, לבין מה שאני רואה ביורו, בבריטי, וכיוונתי בתחילת השבוע לכיוון היורו-אוזי, יורו-קיווי, בריטי-אוזי, בריטי-קיווי, אבל שוב, צריך למעט היורו-אוזי, היורו-אוזי נתן סטאפ מאוד מאוד מדויק לכניסה, והוא יכול להוביל אותנו לפחות לאזור הזה, יכול. לא נכנסתי, אני בלאו הכי באוזי, וזה צמד די הפוך לאוזי. בדרך כלל הוא גם די הפוך לאוזי, יותר מושפע מהאוזי, ובלאו הכי השארתי טרייד אחד פתוח על האוזי, שחזר כמעט לפסגת הכניסה, וסגרתי אותו בגלל
הממוצע נע, הנגיעה הזאת שהוא עשה אותה הרבה פעמים, אבל שוב, השארתי מנה פתוחה, ובנוסף, יש לי טרייד עדיין על הקיבי, שציינתי שאני נכנס אליו עם סטופלוס לא גדול. אני עדיין בטרייד הזה, אני עדיין ממתין. נראה איך היום מתפתח. היום אין לי המלצות מיוחדות. סך הכל השוק תקוע, הוא צריך להיפתח על מנת שאני אוכל לפעול. אני עדיין מקוונן על מטבעות הסחורות ומחפש נקודות כניסה למטבעות הסחורות. כאמור, יש אירועים די חריפים היום, גם בגוש היורו וגם בגוש האמריקאי. אולי שווה המתנה לצהריים. היורו די מבלבל, אבל אני לא יכול להצטרף או לחשוב על להצטרף כרגע, בוודאי לא ללונגים וגם לא לשורטים. הנתונים הטכניים מראים יותר פוטנציאל לשורט. מבחינת טווח ארוך, הערכה שלי היא שורטית. הערכה שלי שאנחנו מדברים כרגע על מהלך תיקוני, שהוא יכול להסתיים גם כאן באזור הזה, וזה יהיה נכון מאוד, ואז הוא יוכל לתת לנו הזדמנות. אם הוא לא יעשה את זה, אני לא יכול כרגע להצטרף. כאמור, גם הבריטי לא עמד בנקודות שיכלתי להצטרף לאיזשהו מהלך. גם כאן יכולים עדיין לחוות תיקון. סך הכל היינו במהלך ירידות מאוד יפה על הצמד הזה, וזה אך טבעי שיתקן, וצריך לראות איכן מסתיים התיקון בסבלנות. לונגים לא באים בחשבון, גם אם הוא יעלה עוד הרבה. אנחנו נמצאים כרגע בקניות יתר. שורטים, אין לי סטאפ לכניסה. שוב, צמד מאוד מעניין, כאמור, עדיין יכול להיות הניו זילנדי ין, יכול להיות הניו זילנדי ין. אין עדיין איתות. צריך לראות, באם נקבל איתות היום אחר הצהריים, אולי יותר מאוחר, על הצמד הזה, אולי מחר. אולי נקבל איתות בדווחי הביניים לכניסה. כרגע, שוב, אין לי כניסה לאף צמד, ואני נמנע כרגע להמליץ על טריידים, למרות שהסקופ שלי עדיין הוא במטבעות הסחורות. תווה אומר, אני ממשיך ובוחן את האוזי, אני נשאר באוזי. מאוד הייתי רוצה הזדמנויות הגדלה לצמד הזה בדרך למטה, ואני בהחלט ארצה להתכוונן במידה והקיבי ישמור על הרמה הזאת לעוד הוראות עתידיות כלפי מטה, ואני בהחלט יעשה את זה במידה והוא ישמור על הרמה. אני מניח שאני אעשה את זה כבר היום לקראת הצהריים, במידה והוא ישמור על הרמה. אני אסכם כרגע מבחינת סטאפ מדויק שהיה אתמול, היחידי שנתן פוטנציאל כניסה לטעמי, כאילו בעיניים שלי, ללונג, זה היה היורו אוזי, שבדרך כלל מעיד על חולשה דווקא באוזי, ולא בהכרח על חוזק ביורו, למרות שזה יכול להיות שילוב של הדברים. אם אני חושב על האוזי או על הקיבי במונחי שורט, אני לא יכול להיכנס לונגים על היורו דולר או על הבריטי דולר, וגם יכול להיות כמובן שאני טועה, אבל כן נכון להיכנס לאזורים שיש שם סטאפ, כמו יורו אוזי, בריטי אוזי, יורו קיבי, בריטי קיבי. אלה יכולים להיות טריידים הגיוניים, במידה והסחורות יחלשו, בדרך כלל הם יחלשו יותר. והמיקוד שלי נשאר, כרגע אני שוב לא נוגע ביינים, למרות שהניו זילנדי ין, אני אבחן אותו אחר הצהריים, אולי בלילה, אולי לקראת מחר יוכל לתת איתות. במידה ויהיה איתות, אני אהיה בפנים, גם בניו זילנדי ין, או שאני פשוט אשאר בניו זילנדי דולר, ואני אנסה לחפש נקודות תגבור לניו זילנדי דולר. הרמה הטכנית עדיין נשמרת. אני ציינתי שהוא יכול גם לפרוץ אותה ולחזור, ואז ידרוש ממני המתנה לשבוע הבא. יש לי כאן טרייד שסיכנתי באמת סכום קטן, נכנסתי ב-61, הוא היה ברווח אתמול של כ-30 פיפס, ירד גם הוא ונבלם, אבל בבנדה יותר מדי קצרה בשביל על מנת לממש. סך הכל מדובר במנה אחת שהייתי מאוד רוצה להגדיל אותה במידה, והוא ייתן לי הזדמנות כזו. כרגע לא מתאפשר לי הזדמנויות כניסה נוספות. במידה והרמות יישמרו, כאמור, אני אערך פה לשורטים. במידה והרמה תיפרץ, אני ממשיך למצוא את עצמי בחוץ בלי טריידים, למעט כאמור טרייד אחד על האוזי. אוקיי, טרייד אחד על האוזי שאני עדיין נשאר איתו. אני כבר לא אפסיד בטרייד הזה, אבל אני מוצא את עצמי השבוע כמעט בלי טריידים, למעט הרפתקה קצרה שנכנסתי כאמור על הזהב. עשה לי כסף לא רע ביחסית מהר, שלחתי על זה אימייל לכולם, עשה פה כמות יפה מאוד של פיפסים בטווח מאוד קצר, ועדיין יכול לספק את המהלך, ובשאיפה שזה יגרור
עד צמתי הסחורות למטה. זהו, אני כאמור נשאר באוזי, אני אחפש אפשרויות להמשך ירידה, במידה ויאשר לי באחד מטווחי הזמן לתת לי איתות, אני מקם עליו הוראות עתידיות בדרך למטה, זה שוב כך אני רואה את זה, קיבי, מאוד חשוב לי לראות אם ישמור על הרמה, אני לא מוצא סיבות לחוזק הזה של הקיבי בעולם, אפילו יותר מהאוזי, ממש קיבי חזק בצורה דרמטית, אבל כפי שציינתי, אלה רמות שאני אחפש טריידים, פשוט לא נותר לי אלא כרגע להמתין, בכל מקרה אני לא אתן לעסקה הזו להיסגר לפני הצהריים. זאת אומרת, אמנם הסטופלוס הוא 20-25 פיפס, אבל הסטופלוס הוא בראש, אני אשאר עם הרמה, אני אבחן אותו. ייתכן שאני טועה והכל ייפרץ למעלה, אני אניח לזה, צריך גם לדעת לסגור טרייד בהפסד. סך הכל ציינתי, מדובר פה על יחס סיכון לרווח, פוטנציאל רווח גדול ביחס לסיכון קטן. שלא יהיו אי הבנות. הקיבי עדיין שומר על תבנית מאוד מיוחדת ומאוד פוטנציאלית. הוא עדיין שומר עליה, היא עדיין תקינה. הוא יכול לבצע פריצה מעלה, הוא יכול לבצע מחת כלפי מעלה, אבל כל עוד הוא ירד וישמור על הרמה, התבנית שדיברתי עליה לפני שבוע, שהוא יוצר לשורט מאוד ארוך, עדיין קיימת. היא עדיין לא נהרסה. אולי תיארס היום, ואז אני אומר, אני מניח לצמד הזה. אבל היא עדיין שם, היא עדיין שם. לא נותר אלא להמתין לתזמון הנכון, ועדיין לא היה את זה. ולכן, יש לי פה כרגע טרייד שמופסד כ-7, 8, 9 פיפסים, באמת שום דבר, וטרייד על הקיבי שהתהפך לי, אבל הוא גם לא בהפסד גדול. הוא ממש בהפסד של כ-25-26 פיפסים, שזה לא נורא, לא נורא, ואני אחזיק אותו. סך הכל לקחנו פה מהלכים די יפים כלפי מטה, בלא מעט מהצמדים. לטעמי, מה שנותר זה להמתין. המיקוד שלי נשאר קיבי אוזי. קיבי אוזי, אוזי אומר, לא בהכרח קיבי דולר, לא בהכרח אוזי דולר, זה יכול להיות גם יורו אוזי, יורו קיבי, בריטי קיבי, בריטי אוזי, זה אני אומר לכם. אני לא מצטרף לשום דבר, אני מוצא את עצמי עדיין בחוץ, נשאר עם הקיבי, נשאר עם האוזי, עם הקיבי הקטנצ'יק, נשאר עם האוזי, ששם אני כבר מוגן הפסד, אני כבר לא אפסיד, אבל שואף לתגבר כלפי מטה. במידה וזה ייקח עוד יום, אז ייקח עוד יום, אני אמתין. השוק, כפי שהוא התנהג בימים האחרונים, זה בדיוק שוק שגורם להפסדים לסוחרים. זה בדיוק המצב שיוצר ורטיגו בשוק. הוא עולה ויורד, עולה ויורד בחוסר כיוון ברור בטווחי הביניים, ולכן יוצר לא מעט בלבול בסוחרים, חלק יחסים ללונגים, חלק לשורטים, ודי מאבדים את עצמם. לא צריך להיכנס לטריידים בלי סטאפ ברור. פשוט ככה, עדיף לא לגעת גם. עדיף לא לגעת אם לא ברור, ואני חושב שאתם אלה שעושים את זה צריכים להיות גאים בעצמם, שהם יודעים להמתין בסבלנות להזדמנות. לא תמיד הכל ברור, גם אם יש תבניות בדווחי הביניים, גם אם היה פה סטאפ ללונג, גם אם יש פה עוד פוטנציאל לעלייה, יש מקומות שאסור להיכנס אליהם. פשוט ככה, לא כדאי, כי זה לא ברור, ואין תמיכה מלאה בכל האגפים. שאיפה שלי, לחפש טרייד שנתמך בכל האגפים, וכרגע אין לי. פשוט אין לי. ממש ככה, אני יכול לחפש בכוח, אני לא אעשה את זה. אז אני עוקב אחרי הניו זילנד ין, כאמור אחרי הרמה הזאת, אני עוקב אחרי הניו זילנדי דולר, שמשום מה לא מפסיק לעלות, אבל לראות אם הוא ישמור על הרמה הזאת, ואני עוקב אחרי האוזי דולר, כאשר השאיפה שלי היא לקראת אחר הצהריים, לקראת הסשן האמריקאי, לראות איך הגרפים ייראו ולבדוק אפשרות להכין שורטים למטה. עצם המחשבה שאני מחפש שורטים לא מחייבת אתכם בכלל. זאת אומרת, אני לא מצטרף ללונגים בנקודות האלה, יכול עוד לעלות הרבה בהחלט, אני אהיה פשוט בחוץ וימתין להזדמנות שלי כמו שצריך. אני רוצה להזכיר, היו בסך הכל תקופות פורות, לא צריך למהר להיכנס לטריידים, לא צריך למהר להיכנס להגדלות. צריך להמתין לטרייד כמו צייד. בנוסף, לא לאבד ביטחון. לא להגיד משהו עולה ולא ראיתם אותו, משהו יורד ולא ראיתם אותו. מאוד נוח להיכנס לטריידים על בסיס ניסיון, על בסיס דרך עבודה מאוד מאוד מסודרת, במקום להיכנס להרפתקאות שאתם בלחץ. יש הודעות, מה הוא יגיד, מה זה יקרה, איזה מחט זה יעשה, ואז אתם מאבדים את הצפון. זהו, פה אני כרגע מסכם,
לא חקרתי את הגרפים יותר מדי, כרגע הם לא מעניינים אותי יותר מדי לאור הדשדוש של אתמול. אני ממתין שהשוק ייפתח, ממשיך את המיקוד שלי עדיין באותו מקום, לראות איפה השוק ייראה היום אחר הצהריים. היום אחר הצהריים, ושם אני אעשה את ההערכות שלי. אני בכל מקרה, אני מדגיש, למען ההגינות ולמען הגילוי הנאות, אני לא אתן לאוזי, לקיבי להיסגר. במידה והעלייה שלו תהיה סולידית, גם אם זה יהיה יותר מהסטופלוס שהצבתי, אני פשוט ימתין לצהריים, ושם אני אערך לפעולה במידה ויהיה לי סטאפ לפעולה. אני רוצה לאחל לכם מפה יום מבורך, מסחר מוצלח, תפעלו בזהירות, זהירות עם הגדלות, לא למהר אלי קרב, להקפיד לממש במידה שאתם חווים בלימה, לא לקחת סיכונים מיותרים, בלימה זה בלימה, אוקיי? לתזמן בצורה נכונה. זהו, אז כרגע אני לא עושה כסף השבוע בשוק, עשיתי קצת על הזהב, ואני קצת סופג כרגע על האוזי, אבל ההמתנה בדרך כלל מאוד מאוד משתלמת. טרייד אחד טוב בשבוע, עוד לא מצאתי את הטרייד הזה שלי, למעט הרווח הקטן שעשיתי על הזהב, קטן במונחים יחסיים, בכל זאת 250 פיפ, זה נחמד, אבל אני כרגע ממתין ולא ממליץ על אף טרייד. סליחה על החזרה על עצמי ועל הסקירה הארוכה, רציתי להדגיש את זה, את הנושא של פעולה זהירה, לא למהר להתפתות לשוק. שיהיה לכם יום מבורך. תודה רבה לכם. ביי ביי.